זה להחדיר לנוצרים אוונגלים את המושג של פרשת השבוע. היא מאוד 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 עקרונית מכמה סיבות. קודם כל, להבין שיהודים קוראים בתנ"ך לפי סיפור ולא לפי פרק ופסוק. לפי סיפור, סיפור שלם. גם בספרי הנביאים אנחנו קוראים לפי סיפור שלם ולא לפי פרק ופסוק. מי הכניס את הפרק ופסוק? מתי? ממתי הפרקים והפסוקים? מאיזה תקופה? מימי ה-13 של הפולמוס בין רבי משה בן נחמן, נחמנדיס, ואנשים מהסביבה שלו, והוא בעיקר, לבין הקרדינלים של הכנסייה הקתולית, היה כאילו ויכוח על מי מבין את הסיפור הקודש נכון ומי לא. כדי לדעת שהם על אותו דף, שהם מדברים על אותו טקסט, היה צריך לחלק אותו, כאילו לתת נקודות reference points ונקודות ציון, לכן רק מימי הביניים. בכתבי עת עתיקים, גם מהתשיעית, מהעשירית, אין פרק ואין פסוק, אין מספור בכלל. זה פשוט רץ, זה פשוט רץ. גם יש בעיה מסוימת, למשל, עם ישעיהו, חף למד, נון, נון בית לנון גימל. אוקיי? החצייה של נון בית לנון גימל הוא דוקטרינלית, גם אצל אוונגלים, כי זה מפריד בסיפור של, שהיהודים מאמינים שמדובר בחזקיהו, בן אדם שחולה עד המוות, ואלוהים מבריא אותו ונותן לו אריכות ימים, לבין 53 והילך, שזה כאילו שר, שלום וכל הפירושים של הנבואות המשיחיים משם. אבל אין הרבה פרקים כאלה. רוב הנבואות שנחשבות כנבואות משיחיים, הם אכן גם ליהודים פסוקים משיחיים, אבל הקטע הזה פחות. כי הוא סיפור אחד שחצוי באמצע. ואני אוהב לתת להם הדגמות. שגם האבנגליונים נכתבו כסיפורים שלמים על ידי רובם יהודים, והתורה בעל פה, איך הגיעו הסיפורים על מי אמר מה ואיפה ישוע אמר מה ומי העיד שראה אותו ושמע אותו, איך זה מגיע ללוקס בשנות ה-45 בערך, כאילו על 15-18 שנה, בעל פה, אבל לא כתב את זה, כי זה הדרך, בעל פה. אני אוהב להתחיל איתם, למשל, מתי 5. כל אחד הולך ל... אני לא הולך להר עושר אם יש לי בחירה, אני הולך לגבעה אחרת, אם זה ממש עם קבוצה קטנטונת של משפחה הוא 10 אנשים, המיניבוס או משהו כזה, אז אני יוצא בתל כנרות. תל כנרות לא פחות טוב מהר עושר. ואיפה שאנחנו היינו, מי שהיה איתי בגליל, באלמגור עוד יותר טוב משניהם, כי רואים את העיר על הגבעה גם לה. אז איך מתחיל חמש, פרק חמש, כשראה את ההמון? איך אפשר למתחיל סיפור כזה? כאילו איזה המון הרעז הזה? כאילו מי מדבר? אז הולכים 3 פסוקים אחורה, למדתי 4, ושם מתחיל הסיפור דווקא. למה 5 מתחיל איפה שהוא מתחיל? כנראה שאיזה נזיר נגמר לו הדיו, או שהוא היה שטוי מדי, הוא היה צריך לישון, ולמחרת הוא קם ומתחיל פרק חדש. אין לי מושג. אותו דבר בין יוחנן 7 ליוחנן 8, אותו דבר בהרבה מאוד מקומות. אין שום היגיון במיקום של התחלת הפרק. לכן, אם אנחנו קוראים לזה לפי סיפורים, שאנשים צריכים להבין שגם השליחים למדו את התורה לפי סיפורים. ישבו בבית הספר, עברו בגיל 8-9 לבית המדרש, ומבית המדרש לבית התלמוד, ואז מסיימים בית הספר בסביבות גיל 14,
וגמרנו, לך תעבוד עם אבא שלך. רק אם אתה תמיד סופר חכם, אתה נשלח לאיזה מישהו יותר גבוה, יותר רב, שתהיה תלמיד שלו, אם תעבור את המבחנים שלו. אז הסיפורים האלה הם מחותיים, והם מוכיחים, לא מוכיחים, הם מסבירים אירועים בברית החדשה. מדגישים אותם. ועל זה אני רוצה לדבר כאן, בבית אל, כי האירוע של החלום של יעקב מוזכר בספר יוחנן, ומוזכר בצורה מאוד מעניינת. ונגיע לזה. אז אני צריך שמישהו יהיה מוכן עם מישהו שיש לו עברית בברית החדשה, ולא להוריד לי גוגל, גוגל, אם צריך לחכה עד שזה יראה בגוגל, בבית אל לא יראה בכלל. למישהו יש פה טקסט על לפטופ, על משהו בעברית? אני צריך יוחנן א',